פרשת השבוע, פרשת שלח, כתוב בפסוק, ארץ אוכלת יושביה. כשמרגלים באו, אז הם ראו, אומר רש"י, ראו כולם, כל מקום שהם הלכו, ראו שהם קוברים את המתים. הוא מלא לוויות. שואל הרב דן צגר, מה הטענה של הקדוש ברוך הוא כלפי המרגלים? הרי אם כל אחד היה עובר דירה, רוצה לבדוק את המקום לפני שהוא מגיע לשם, היה רואה שהתאנים הם בגודל של הבטיח, הרימון בגודל של לימון, הענבים בגודל של טנק, כל דבר הוא ממש ענק, רואים לוויות בכל מקום. מה מצפים מכזה מהמרגלים? רב דון סגל אומר משל, אם בשבת אתה עובר ברחוב, אתה רואה שתי אנשים ככה יושבים, בחורים יושבים מעבר לכביש עם כיפה, ומגיע הסעה ונעלמים. לא ראיתם הם עלו, המחשבה הראשונית שהם עלו על ההסעה בשבת. אבל אם תראה שתי רבנים גדולים כמו רב חיים קניבסקי או רב עובדיה שיושבים שם ופתאום רואים שנעלמים, מה המחשבה שלנו? שטוב, קרה לו איזה משהו, הוא לא הרגיש טוב, היו צריכים לקחת אותו, או פתאום לא ראיתי, לא שמתי לב, שטוב, הוא לא עלה על ההסעה. זה הראייה הפשוטה. אומר רב דון סגל, הציפייה של הקדוש ברוך הוא אחרי כאלו חסדים שהוא עשה לנו, אז הציפייה זה שאם נגיע לארץ, נקבל את כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה באהבה ולא נתנו לנו. עכשיו,